שלום, כאן חן רוך מסור לימודי אילוסטרטור. אנחנו בעצם מעבירים קורסים מיוחדים למעצבי אופנה לאיור וציור דיגיטלי, איור וציור טכני והכנת קולקציות ממוחשבות לתיק מוצר. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום, איך אנחנו מציירים הכלי הזה ואיך אנחנו בעצם בונים אותו. אחד הכלים החשובים למעצבי אופנה הוא באמת כלי הנקודות, שאתם צריכים בעצם להביע שליטה איתו מלאה. ובואו נראה מה אני יכול לעשות איתו. אני יכול בעצם לצייר מספר חלקים באילוסטרטור, ובעצם מה שנעשה, הכלי הראשון שם, כלי הפנטול, הוא בעצם בין הקלקה להקלקה, הוא יוצר לכם כל צורה שאתם רק תרצו. אני אבוא לפה ויסגור את הצורה שלי בעיגול. לאחר מכן אני יכול לבוא ולסמן כל נקודה שאני רוצה, ולהזיז אותה נגיד עם חץ הלבן, אם אני אקח את זה נגיד לפה וימשוך אותו. יש לכם פה כל מיני כלים, אני אדבר על הכלים הבסיסיים ביותר בתוכנה. אז בוא נגיד סתם יצרנו איזשהו נגיד ריבוע פשוט, ואני סוגר אותו פה עם אישור של עיגול, ואני יכול עם הכלי השני להוסיף נקודה כאן לכל סיבה שאני רק רוצה. ועם כלי החץ הלבן באמת אני יכול לבוא ולמשוך את הנקודה נגיד לאזור הזה. אם דוגמה אני לא רוצה את הנקודה הזאת, ואני רוצה שהנקודה הזאת והנקודה הזאת בעצם יתחברו לי, יש לי פה כלי של מינוס, הוא בעצם מוחק נקודות מיותרות בסקיצה שלכם, ואז פשוט אני מתקרב לנקודה ולוחץ. אם אתם לא תתקרבו לנקודה כמו שצריך, הוא בעצם יגיד לכם שהוא לא יכול לעבוד על המסלול, כי אין לו מסלול בעצם. זה שלב ראשון. עוד כלי מאוד מאוד נחמד והכי שימושי בעיניי לפחות למעצבי אופנה, זה כלי בעצם יצירת תנועה, יצירת עיגול באילוסטרטור. אז איך בעצם אני עובד איתו? קודם כל אתם חייבים לעבוד מאוד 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 קרוב לנקודה, וכדאי באמת להתקרב עם הכלי הזכוכית מגדלת. אני אבוא לכאן ובעצם במשיכה קלה אני אמשוך את הנקודה ויוציא את הידיות האלה. גם לפה אני אמשוך ויוציא את הידיות האלה. ובעצם קיבלנו כאן זווית כמורה. עכשיו, שוב פעם, גם זוויות בעצם מגולות, אתם יכולים בעצם להעיף אותה אם אתם לא רוצים, כלי המינוס, ואנחנו אומרים לו, כאן, הנה, לא הייתי קרוב מאוד, אין בעיה, תשתגע לי, ואני מחקתי את זה. עכשיו, בוא נגיד, ואנחנו רוצים באמת לעשות איזושהי סקיצה מאוד מאוד רצינית, ולא סתם מה שעשיתי, וכדאי לכם להישאר לסוף הסרטון, כי נראה משהו מאוד מאוד שימושי למעצבי אופנה. אז בוא נגיד, ואני עושה לי איזושהי סקיצה, נגיד, אני מתחיל פה, בונה לי פה איזושהי זווית בציור, בא לפה גם כן, ופה מתחיל נגיד לרדת טיפה בסקיצה שלי, גם כן פה בניתי לי את הצורה הזאתי. עכשיו בוא נגיד אם אנחנו רוצים גם לערוך את זה, אני אגדיל את זה קצת כדי באמת להראות לכם את הצורה שלי. עכשיו בוא נגיד ואני לא מרוצה מהסקיצה הזאת, גם ככה זה רק חצי ואנחנו צריכים לשכפל את זה ולקבל את כל הצורה המושלמת. אנחנו לא צריכים עוד ציירים כאלה גדולים, אבל אנחנו באמת צריכים לדעת איך לעבוד עם הכלים כדי לפחות לערוך את הציור שיהיה לנו לפי הסקיצה שאני רוצה. אז אני אשכפל את זה עם אלט את השכפול, ובעצם אני אנסה להגיע פעם אחת לצורה X ופעם אחת לצורה Y. אז בואו נלך, עם החץ הלבן בעצם אני יכול לבוא ולסדר את כל האזור הזה, אני יכול לבוא לכאן ולמשוך את זה נגיד פנימה, וגם את זה אני יכול נגיד להוריד למעלה, לפיכה למטה, וגם את זה נגיד לפה. ועכשיו בעצם אני רוצה ליצור כימורה ואני מאוד מוגבל. למה? כי הנקודה הזאת היא בעצם עובדת ומשפיעה לי על האזורים האלה. מה שאני אעשה בעצם, אני אבוא לכלי הנקודות ויוסיף כאן נגיד נקודה. אני אבוא לפה ואוסיף נקודה. עכשיו מה שבעצם קורה, האזור הזה הוא בעצם בלתי תלוי. אפשר לעגל, אפשר להרים אותו למעלה טיפה. אפשר ממש לקבל משהו נחמד. ואת כל האזור הזה, עם החץ הלבן, אני יכול בעצם לבוא ולמשוך נגיד לפה. אם אני לא מרוצה מזה ואני רוצה שזה בעצם נגיד יהיה לי זוויתי, אני יכול עם הקונברט פשוט להקליק ובמש בחצי שנייה, הנה, קיבלנו את זה וגם את זה אני קיבלתי ואת זה אני בעצם יכול נגיד להרים למעלה טיפה עם הכלי החצי במקלדת וכל דבר, אפשר גם להוריד סרגלים לעבוד בצורה יותר מדויקת. עדיין אני עוד לא סיימתי כי אני אישית לא מרוצה מכל מה שקיבלתי פה ואני בא לנקודה הזאת, מסמן את זה עם החץ הלבן, בואו ניקח את הנקודה גם הזאת, נרים את זה טיפה למעלה. את זה גם כן אני אקח לפה, ואני אמשוך נגיד את זה טיפה יותר לפה.
מה שקיבלנו בעצם זה כימור לכל הגרפיקה, ופה גם כן אני יכול לסדר את זה, להוריד את זה נגיד לפה, להקטין את זה אם אני רוצה ממש בצורה מקצועית. אז מה שקיבלנו בעצם זה את כל הצורה הזאת. עכשיו אנחנו בעצם צריכים לבצע את כל הסיבוב, את כל ההכפלה, כדי לקבל צורה ממש מקסימה. אז אני אבוא לכאן, אסמן את זה שוב פעם, אעשה לו מכה שימני, טרנספורם, ובעצם ייצור לי איזשהו שכפול לכל הגרפיקה הזאת, ואני אקח את זה ויזיז את זה עם שיפט, שזה בעצם יזוז לי בקו ישר כל הסקיצה הזאת. אני יכול אפילו למשוך אותו עוד טיפה שמאלה, אנחנו גם נקטין את כל הגרפיקה עוד מעט, וזה בעצם מה שקיבלנו. עכשיו אני אבוא לאזורים האלה ויתחיל לעשות את כל החיבורים שלי. לדוגמה אני אתן פה פקודת join, סגר לי את זה, וגם פה אני אתן לו פקודת נגיד join, או שאני אגיד לו average, תדביק את עצמך, ולאחר מכן אני אסגור אותו עם join, ואני יכול בעצם גם לבוא ולהחסיר את הנקודה הזאת בעצם כמיותרת, אז כל האזור הזה מפה לפה בעצם מקבל לי פרספקטיבה הרבה יותר ישרה. אז אני חיברתי אותו לא כדי שהוא יופיע, אלא כדי שיעלם לי, הנה הוא כבר מגיע, הנה. עכשיו גם האזור הזה, אם אנחנו בעצם מתקרבים לאזור הזה, אנחנו רואים שיש לנו פה את כל הדבר הזה, אז אנחנו בעצם רואים שיש פה כמה נקודות מיותרות, אנחנו יכולים להתקרב ולבצע פקודת Ctrl Y ולראות את כל הנקודות המיותרות שלי. לאחר מכן אני אבוא ואני פשוט אחסיר אותו. צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, גם אצלי זה קורה לפעמים, הנה ברוגז, מה נבוא לזה, הנה הצלחנו. ואז בעצם אני יכול לבוא לחץ הלבן, לסמן את כל הסקיצה שלי, לבוא לקונברט, לבוא במשיכה, ופשוט לעגל לי אותו איך שאני רוצה, או סתם לעשות איזה משיכה ישרה. אני יכול להוריד את זה אפילו עוד טיפה למטה, והנה כבר זה נגמר. ממש אני מוריד את זה בצורה פרופורציונלית, חוזר למצב נורמל רגיל, ואני יכול להקטין ממש את כל הגרפיקה שלי עם שיפט. הנה זה כבר נגמר. אפשר לצמצם את זה אפילו אם זה יותר מדי בשבילכם. אפשר להרים את האזור הזה. כבר קיבלנו צורה יפה, אני אגדיל את זה בכוונה כדי שנוכל לעשות עוד דברים. אז הנה כבר זה נגמר, מבטיח לכם. עכשיו, מה שבעצם אני רוצה ליצור לי זה משהו חמוד, איזשהו פאטרן, משהו פרח, שלא ישעמם, נכון שזה איור טכני אם אתם יותר צריכים את האיורים האלה, אבל בואו נעשה באמת דברים יותר יפים. אני אבוא ואני אצור לי כאן איזשהו נגיד כוכב, חמוד, קטן, לא יותר מדי, נבוא לפה, נעגל את הפינות שלו עם כלי הקונברט, כמו שראיתי לכם מקודם. אני עובד רחוק, אבל זה לא נכון לעבוד ככה, באמת צריכים לעבוד יותר קרוב לגרפיקה, אבל כדי לא לשעמם אתכם בסרטון, אני רוצה לעבוד יותר מהר, שלא תזרחו לי. והנה, זה כבר מסתיים. לקחתי את זה, אני גם אתן לו איזשהו צבע. אני יעתיק אותו וידביק אותו על עצמו. אקטין אותו טיפה, לא הרבה. אני חוזר, הסרטון הזה יותר מתאים לאנשים שיש להם רק הכלל באילוסטרטור, באמת רוצים לדעת איך עושים סקיצות, או לאנשים שרוצים לך להתרשם מה היכולות של התוכנה הזאת, אבל באמת תוכנה מקסימה למעצבי אופנה והשימושית ביותר. ניקח את כל זה, אני גם אקטין אותו קצת, ובעצם אני אזרוק אותו לכאן, והנה כל זה עכשיו בעצם מתמלא לי במה שהכנתי קודם. עכשיו, יש את הסקיצה. הכל נחמד והכל יפה. אנחנו בעצם רוצים לתת פה מרקם אדום, ירוק, משהו אחר. אז אני אקח את כל הגרפיקה הזאת ויעתיק אותה ויעדביק אותה על ידי Ctrl-C ו-Ctrl-F על עצמו. ואני אתן לו נגיד שחור. ניקח אותו וישלח אותו אחורה. ובעצם זה מה שקיבלנו. אפשר באמת להחליף את הצבע של שחור, נגיד לו אדום, שגיד לו צהוב, כל מה שאתם בעצם רוצים, וקיבלנו סקיצה. עד כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור. בתחתית הסרטון יש לכם לינק לאתר שלנו, תכנסו, צפו על סילבוס לימודי אילוסטרטור למעצבי אופנה, הכנת תיק מוצר, ואולי תזמינו לכם קורס אילוסטרטור אונליין עם מורה פרטי שמתחבר אליכם לתוך המחשב, מדבר אתכם מיקרופון ואוזניות ומסביר לכם את כל העבודה הזאת צד אחר צד וממש בכיף. תודה רבה מזמנכם שהקדשתם לנו כאן היום וצפיתם בסרטון שלי. להתראות ונראות אתכם בקרוב. ביי ביי.